פה, יש איזה מישהו בוואטסאפ שלח לי, אני לא מכיר אותו, אתיופי, ביקש שאני אכין לו כלי נגינה של אתיופים. שלח לי איזה סרטון, קישור לאיזה סרטון, בקושי רואים את הצורה, את הכלי, אבל בכל זאת אני מנסה. פה יש לי להב של מסור גדול, מסור עץ, סימנתי אותו איך שאני רוצה, אני אחתוך אותו ונראה. טוב, פה חתכתי חלק, זה ממש קשה, חייב כפפות עבודה. נשאר לי עוד קצת, יש פה בצלחת הזאת חורים מובנים, בשביל זה אני לקחתי את זה כדי לבדוק. פה חתכתי פלטה של ברזל מגולבן, שייבתי אותה, עשיתי לחור לתפוס, ואני אבדוק את זה. זה צליל מיוחד, זה צליל מיוחד, זה הבעיה של זה, זה כבד. יש עוד כמה כאלה שעשיתי מנרוסטם, עוד פעם מגולבן ואלומיניום, ואני אבדוק אותם. פה יש ערימה של אלה שהכנתי, ואני אבדוק אותם אחד אחד. פה הכנתי, בהתחלה הכנתי מוט קצר כזה, ישר, הוא ביקש ממני מקופף, בקצה מקופף, קופפתי אותו. מה הבעיה לקופף? גם להשיג דבר כזה זה פחות בעיה. ופה אני אתחיל. אני מתחיל בגדול הזה. זה יחסית כבד, כן? אבל זה מסור, הלב של המסור. שום דבר. בור ועמרת. לא מתאים. פה יש לי חתיכת אלומיניום שחתכתי מסיר. חתכתי מסיר ישן. אני אנסה. כבר משתפר. פה יש לי קטן אמנם, לפי הגודל שהוא ביקש בערך, וזה פח מגולבן. פח מגולבן לא יותר משני מילימטר. הצליל כבר מתחיל להיות סביר. רגע. פה יש לי פח נרוסטה, 2 מילימטר, ואני אנסה אותו. יפה, יפה, משתפר. ופה יש לי פלטה של פעם מגולבן, אבל 3 מילימטר. הוא כבד, הוא גדול. הוא נותן לו את הצליל עמום יותר, עמום יותר. ופה בנרוסטה מה הבעיה? הבעיה שהבן אדם גר באשדוד. עכשיו שאלה לי אליכם, אם במקרה צופים אתיופים בסרטון הזה, אם במקרה צופים אתיופים, מעניין אותי איך קוראים לכלי הזה. לא מצאתי אותו בגוגל. לא מצאתי בגוגל. מעניין איך קוראים לו. שיהיה לכם הרבה בריאות ותודה רבה. טוב, בסוף פגשתי בחור אתיופי שאני מכיר. אמר לי, קוראים לזה קיצ'ל, קיצ'ל, כלי הנגינה הזה. והבעיה הייתה עכשיו, זה איך להעביר לו לבחור, הוא גר באשדוד, לידור.
קוראים לו לידור, ומצאתי במקרה מישהו קרוב אליי, שהוא יפגוש מישהו אחר שגר באשדוד, ואני אעביר לו את זה. אז אני, כמובן שללא תשלום, הוא שואל אותי כמה לשלם, הכנתי לו כמה כאלה, ברור שבלי תשלום, זה סקרן אותי כל הנושא הזה. וישרתי לעצמי את החתיכה הזאת. אז שוב, תהיו ברוכים.